כדי להתחיל תהליכים של שינוי, אנחנו חייבים להיכנס לעומק ולהבין באמת איך אנחנו תופסים את עצמנו ואת העולם. כשאנחנו לא יודעים את זה, קל מאוד לחזור על אותם טעויות שוב ושוב. למה? כי אנחנו רואים את הכל דרך אותו פילטר שמשנה לנו את המציאות. הפילטר הזה יכול להגיד לנו הרבה דברים. הוא יכול להגיד שהעולם הוא מקום לא בטוח. או שאנשים שאנחנו אוהבים ינטשו אותנו. זה יכול להיות פילטר שמראה לנו שאנחנו לא מסוגלים להחזיק את עצמנו לבד. או שכנראה הצרכים האמיתיים שלנו לא ימומשו אף פעם. יש מלא פילטרים, ויש כאלה שהם ממש קשוחים. העניין הוא שזה לא חייב לנהל את הצורה שבה נמשיך לחיות את החיים שלנו. מכירים את משקפי השמש האלו של פעם, הצהובים, העגולים? כשהייתי ילד בן 14 הרגשתי נורא מגניב כשהלכתי איתם. כששמתי את המשקפיים הצהובים האלה לקח בדיוק 3 דקות, עד שכל העולם היה נראה לי בצבעים רגילים לגמרי, אפילו שהוא היה צבוע בצהוב, לימוני, דוחה כזה. רק כשהורדתי את המשקפיים, פתאום קלטתי שראיתי הכל בצהוב. ככה זה בדיוק עם תפיסה עצמית. העולם צבוע בצבע מסוים, ואנחנו חושבים שזאת המציאות שלנו. רק כשאנחנו מורידים את המשקפיים מאיתנו, אנחנו קולטים שראינו את המציאות בצורה מאוד מסוימת, ושיש עוד דרכים לראות את אותה מציאות בדיוק. ככל שאנחנו יוצרים לעצמנו חוויות שבהן המשקפיים יורדים מאיתנו, אפילו לשנייה, אנחנו מייצרים לעצמנו חופש. לא בגלל שהמשקפיים נעלמים מאיתנו לתמיד, ממש לא. התפיסות העצמיות שלנו זה דברים שלמדנו בילדות המוקדמת שלנו, והם כנראה ילוו אותנו לאורך כל החיים שלנו. החופש הזה מגיע בגלל שאנחנו זוכרים שהמשקפיים האלו כל הזמן קיימים. כשאנחנו זוכרים שיש עלינו משקפיים צהובות, או בהתאמה, שהתפיסה העצמית שלנו עובדת בצורה כזו או אחרת, אנחנו יכולים לבחור בצורה יותר בהירה איך לפעול בעולם. זאת אומרת שלתת זמן לשאלה של איך אני תופס או תופסת את העולם ואת עצמי, יכול לאפשר לכם למצוא קצת חופש מאותו פילטר תפיסתי בדיוק. במאמר שמצורף לסרטון הזה, פה בלינקים, תוכלו ללמוד עוד על התפיסה העצמית שלכם והחמקמקות שלה. בתוך המאמר יש גם תהליך עבודה שתוכלו להוריד ולעשות עם עצמכם בבית, כדי להבהיר ולנסח את התפיסות העצמיות האישיות שלכם. מוזמנים מכיף, וכמובן אשמח תמיד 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 לשמוע מה גיליתם.